רגע, אני אעמוד פה מצלם. לא, אני לא מצלם, אני מצלם וידאו. אתה מצלם אותי וידאו? כמה מילים כפרה. לא רוצה לחזור. רוצה להישאר פה. די, לא חוזרים, הולכים לבריכה. שהולכים לבריכה. איזה ריקודי ים בבריכה. זה הבריכה הראשונה. זה הבריכה. זה הבית מלון. עכשיו ניכנס לבריכה למטה. זה הבריכה השנייה. האטרקציה של המנוע. ואני מזל טוב קצת ליום הולדת, המגלי. ואני, יש לך יום הולדת עוד כמה שעות, זהו, אתה מסיים את שנות ה-20 שלך. זהו, אתה יותר לא יכול להגיד 20, אבל 30. אני מרגיש במחוברים. אתה מרגיש מחוברים? שלא יוצא ממנו? כן. זה... קצת מדרגות, ואנחנו הולכים להגיע לבריכה. הבריכה השמינית בערך. נראה להם את הנוף של הים. אנחנו נהיה במחוברים 3 בנו. טק. זה על טוב חיים שלי. זה. כבר מגיעים. הם מגיעים לבריכה. קו נוף. איזה יופי. אסי, מה את אומרת? חדר אוכל מול הים. יפה כאן. בר, ג'קוזי. אני, מה את אומרת על המקום? מה את אומרת על המקום? כמה מילים אחרונות לפני שמתיישבים ונכנסים לנו עם המזרון למים. אני מסיימת ואני הולכת לבריכה, לא יודעת מה איתכם. ביי.